המרון. זה מה זה? זה בית ספר רגיל? תיכון מכיל. הנה, בבקשה. הנה הנקודה הבאה שלי. זה תיכון מכיל, איפה התיכון הזה? מגדלי יו. בבקשה. בבקשה. הנה הנקודה הבאה שרציתי לדבר עליה. דיברנו הרבה על מערכת החינוך וכמה היא נוראית, אז יש מלא הורים שמוציאים את הילדים שלהם, ויש כל מיני מערכות חינוך אחרות. יש חינוך אנתרופוסופי, יש חינוך מכיל, יש חינוך דמוקרטי. חינוך דמוקרטי זה ממש כזה מעין מערכת שלילדים יש זכות הצבעה, הם בוחרים לאיזה שיעור הם נכנסים ולאיזה שיעור הם לא, והם בוחרים מה הם רוצים ללמוד. וזה יפה בתיאוריה. זה עובד בהרצליה, במגדלי יו, בצפון תל אביב. אני אומר, בואו ננסה את השיטה הדמוקרטית בבית ספר שאני למדתי בו. בראשון לציון, נראה את הילדים שם עם זכות הצבעה. המורה היום בהחלטה דמוקרטית, החלטנו שמגיע לך כיסא לפנים ואת בת זונה. הרוב קובע. בואו ננסה את השיטה של השיטה המכילה שלך. אני מכילה את הסכין שלך, נוראי, זה בסדר. לעבוד עם ילדים, זה הדבר הכי קשה בעולם, זה יכול לחרפן אותך. כל מי שעובד עם ילדים, באיזשהו שלב באמת פשוט מאבד את זה. כולם, גם אלה שאומרים, אני בא מתוך שליחות, ואני זה... גם יאנוש קורצ'אק, מכירים? אתם יודעים מי זה יאנוש קורצ'אק? בבית הספר, אומרים על שמו, היה לו בית יתומים לילדים, את כל החיים שלו הוא הקדיש לילדים. זה גמר עליו, על הבן אדם הזה. יום אחד הוא פשוט מרצונו החופשי, הלך לנאצים, שאל אותם, אני יכול לבוא איתכם גם? אני אשמח. מחנה השמדה, עדיף על הפסקה פעילה, אני בפנים. קח אותי, קחו אותי.